עם ישראל, יום שלישי לסדר פרשת ראה ופרשת השבוע שלנו ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה את הברכה אשר תשמעו ואל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. צריכים לדעת שמה שאתה אומרת פה זה הברכה אשר תשמעו, עצם העובדה שאתה שומע בקול השם זה הברכה הכי גדולה, לא צריך שום דבר יותר מזה. עצם העובדה שהשם הולך, אדם הולך בדרכי השם, בדרכי התורה, אין ברכה יותר גדולה מזאת. תשאלו כל אדם שהבן שלו יושב ולומד ועוסק בתורה, אם יש לו ברכה יותר גדולה מזאת. איזה נפלא, כמה כיף, כמה טוב, כמה שלווה, כמה עושר, כמה מילוי. ואת הבן שלך הולך בדרך נכונה, בדרך ישרה, לא מתרועע בכל מיני מקומות שלא צריך להיות בהם. לא מתערבב בכל מיני שטויות, לא מסתבך בכל מיני תיקים פליליים כאלה ואחרים. אבא זה יכול להיות שלב, אבא זה יכול ללכת לישון בשקט בלילה. אין ברכה גדולה מזו. אבל בר מינן והכללה, אם לא תשמעו, אתם יכולים לשמוע מהרבה אנשים, מה זה, איזה כללה בר מינן, איזה מסכנים, כמה הם סובלים מהילדים שלהם. כמה תיקים, כמה באמצע הלילה טלפונים, בוא לפה הבן שלך עצור, בוא לפה הבן שלך הסתבך בקטטה, בוא לפה הבן שלך הסתבך בפלילים, בסמים. אוי, אוי לעיניים שכך רואות. בוא לפה, הבן שלך בר מינן נרקומן, זרוק באיזה פינה, הבן שלך שתיין, הבן שלך שפוך כאן באיזה מקום, פה הבן שלך שברו לו את העצמות. אוי, בוא תראה את הבת שלך, איי, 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 ראו גידולים שגידלתם. חבל, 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 חברים, חבל, חבל על עם ישראל. מי נתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים, עלו אדוני זוכת עלולו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אין חלופה. אין בעולם הזה חלופה לדרך התורה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא נתנו תורה כדי שנהיה מסכנים בה חס ושלום. נתנו את התורה הזאת, שחרבנו מכל העמים, נתנו את תורתו. זה מתנה, הוא בחר בנו מכל העמים. מלאכי שרת רצו את התורה, ואנחנו קיבלנו אותה. אז צריכים לדעת שתורה זה לא עונש. חס ושלום שאתם מסתכלים על שבת חלילה כעונש, על קיום המצוות כעונש, תרי"ג מצוות. אומר הזוהר הקדוש, תרי"ג עיתין. מה זה עיתין? תרי"ג עצות. 613 עצות לחיות נכון. תרי"ג פקודין. תרי"ג ציוויים, אבל פקודין זה מלשון מופקד, זה משהו שהוא סגור. זה כמו קופסה של יהלום, זה נראה לך חיצוני רק קופסה, אבל אם תפתח תמצא את היהלום, את הטבעת, הזהב שיש בפנים. איי איי איי, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. כמה כואב לראות רבותיי חלילה מסכנים יהודים ששכחו את הזיקה האמיתית שלהם ליהדות, שהבנים שלהם והבנות שלהם מתרועעים בכל מיני מקומות שלא ייתכן אפילו לחשוב איפה הם נזרוקים מסכנים אלה. אנחנו ההורים אשמים שלא מקנים להם את אותו ידע, את אותה תורה. לא די שלא מקנים, חס ושלום שכאלה הורים שאם הילד מתקרב לתורה הם מרחיקים אותו, אומרים לו מה אתה עושה, זה לא בשבילך. חס ושלום, איך אפשר לומר דברים כאלה, לדבר לשון הרע, לדבר שרה על השם יתברך, לומר שהתורה שלו היא לא בשבילנו? איזה דיבורים הללו, איזה בושה. איך יתבייש אותו אדם ביום הדין, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שהתורה שלי לא בשבילך, לא בשביל הבן שלך? איך אתה אמרת עליי דברים כאלה? איך דיברת עליי לשון הרע? לא דיברת לשון הרע על בני אדם, דיברת עליי, על אביך, קניך, עשיך וכונניך. לכן, רבותיי, חייבים אנחנו להתעשת בעוד מועד. לתקן את דרכנו ולשוב אל אבינו שבשמיים אל דרך האבות הקדושים אל הדרך הצרופה והנפלאה הזאת דרך התורה והמצוות. כשאנחנו נעשה את זה נסתכל אחורה ונגיד אוי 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 איך חיינו בלי תורה, איך יכולנו. שאלו כל בעל תשובה יספר לכם, הוא לא מסוגל להבין הוא חי בלי תורה, בלי שבת, בלי תפילין, בלי טהרת משפחה, בלי חינוך יהודי שורשי. כן, יהודי שורשי, כן, עם כל המשתמע מכך, עם רמב״ם ורמב״ן, עם רשב"א וריטב"א, עם הריף והר"ן ורבנו יונה וכל גדולי ישראל מאורי הדורות שמהם אנו שותים ומפיהם אנו חיים. יהי רצון שנזכה להשיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם, אמן ואמן. Thank you.